בוא נגיד שלום לאלעד מזרחי, מיוזמי שישי ציוני. אלעד, בוקר טוב. בוקר טוב, שי וטל, אהלן. כן, אז אנחנו מדברים על העוג'ה בעקבות הפיגוע בבקעה, לשם ברח אחד המחבלים, ואתם כבר הרבה מאוד זמן, אם אני לא טועה, מקדמים את הפרויקט הזה של טיולים גם באזור הזה, שזה אזור שפחות נעים לטייל בו ביום-יום, צריך לומר. אז בואו נתחיל מההכרזה. ההכרזה השבוע הייתה הכרזה סופר משמחת ומרגשת, ומאוד מאוד אסטרטגית. נחל איתיו זה ממש אבן שואבת, מגיעים אליו אנשים מכל הארץ, וההכרזה הזאת היא פשוט נותנת פה פוש גדול גם להתיישבות וגם לתיירות. לגבי מה שאנחנו עושים, אז אנחנו, כן, כבר שנתיים מגיעים לשם במסגרת של שישי ציוני, מקימים שם מציליות, מתאמים עם הצבא, מפרסמים, ובעצם בשביל שיהודים יבואו לשם וייהנו וירגישו בטוחים. כל זה גם נכנס במסגרת של תיירות חבל יריחו, שגם מקדמים פה אנשים ממבואות יריחו על כל התיירות שיש פה בבקעת יריחו, כן. אם זה בית כנסת הרן, ואם זה העוג'ה, ועוד כל מיני אטרקציות כאלה ואחרות. האם מסוכן? קצת פחות חושב שמסוכן. המקום פה מטריף, יפה. המקום מהמם באופיו. אני חייבת להגיד שאני נסעתי לשם עם המשפחה, עם הילדים, ועשיתי יוטרן כשראיתי מה הולך שם. לא נעים להסתובב שם במקום הזה, אתה מרגיש מאוים באופן חד משמעי. וואלה. כן, מפחיד, למרות שזה מקום מדהים, מדהים, מדהים באופיו. אז טל, אני אגיד לך ככה, אם את באמת מגיעה באמצע שבוע שאנחנו כולנו עסוקים, ובאמת המקום מלא פלסטינים, אז באמת ההרגשה לא כל כך נעימה, אבל אם תבואי באחד מימי שישי ציוני, או באחד מימי חול המועד, דרך אגב, בחול המועד הקרוב, בפסח, אנחנו עושים שם, במסגרת של שישי ציוני ותיירות חבל יריחו, עושים שם פסטיבל ממש, בנחל איתיו, תבואי ותראי איזה גן עדן זה, איזה כיף. יאללה, אני אגיע. בטוחה ונעימה. הנחל הזה הוא פשוט מטריף, זה לא להאמין שהוא אצלנו פה בבקעת הירדן. באמת, הוא בקנה מידה מטורף. אין לדעתי עוד נחל כזה ביוש, עם כזו זרימה, עם כזה אורך, וכל כך כיף, וכל אחד מוצא שם את עצמו, כי יש שם המון פינות, והנחל הזה גדול, חוויה מטורפת. מי שעוד לא היה, פשוט לעזוב הכל בפסח הקרוב ולבוא. אז יאללה, הנה, אני אגיע, בעזרת השם. כן, המגלשות מים שם, זאת האטרקציה, צריך לומר. כן, שראינו על המסך, זה מהמם. ועוד אתם עוסקים בהקמת מצפה הראל, שצפוי לקום לזכר הלוחם הראל שרביט, השם ייקום דמו, ספר לנו. אז כן, ממש עכשיו, השידור פה, אני עושה אותו פה ממצפה הראל, מצפה הראל לזכר חברנו היקר, גיבור ישראל, סרן הראל שרביט. הראל, אני הכרתי אותו באופן אישי, חבר קרוב מאוד שלי. אחרי שהוא נפל, החלטנו שאנחנו רוצים להנציח אותו, ואחד מהדברים שהקימו להנצחה שלו זה באמת את מצפה הראל פה, מעל מבואות יריחו. הראל, חלומו הגדול של הראל היה להתחתן, לצערי, אנחנו לא זכינו שהדבר הזה יקרה, והמצפה הזה כולו מוקדש לדייטינג, כמו שאתם רואים, יש פה נדנדה נחמדה שבנינו, ספסל קקל, ואנחנו בונים פה עוד כל מיני דברים, פקל קפה, הכל בעצם בשביל שאנשים יבואו לפה, יהיו פה בדייט נעים ונחמד בנוף המטריף הזה של בקעת הירדן, ובעזרת השם עוד יצאו מפה המון חתונות, ובככה ננציח את רצונו של הראל. אמן. יפה, באמת נראה מאוד מאוד יפה. אלעד מזרחי, תודה רבה לך. בהחלט בפסח בחול המועד, מה שנקרא, נקפוץ לראות. לגמרי. איזה כיף. מוזמנים כולם. ולהשתכשך במים. ואיך בזכות האנשים היפים האלה אנחנו מחזיקים בארץ הזאת בכלל? חלוצים אמיתיים. איך אנחנו לא כל פעם נסוגים מאוד מאוד ועוד שטחים שמרגישים לנו מאוימים בזכותם. כן.